זה לא נגמר, אנחנו נראה את הכוננות הביטחונית העליונה הזאת עד ליום ראשון, עד לכך שמזג האוויר הנורא הזה יעבור כן, אותנו. כן, אור, נקווה. תודה, ואם הצלם שלנו יוכל לקחת קצת את הנוף שמאחורי חבר הכנסת עודה והכתבים שלנו, אני יכולה לספר לכם שעד לפני כמה דקות אפשר היה לראות אורות בבניינים שמאחורינו, אז באיזשהו שלב בעמוד החשמל כאן היו ניצצות, גיצים, ובבת אחת ראינו את כל החשמל יורד מעל השכונה כאן ממיננו, אנחנו נמצאים שכונת רוממה. של חברת חשמל כן, בדיוק בשביל... כן, ואנחנו רואים את זה, ואגב, בחברת החשמל נאמר שבחלק גדול מהשכונות, לפחות עד מחר בבוקר,